קורה מצבים בחיים שאחד מהם זה אי ודאות. ברגע שאנחנו נתמודד עם זה קצת לפני. אני עובד בעמותת זיו נעורים, זאת עמותה שעובדת עם נוער בסיכון, באמצעות פעילויות ימיות, בשילוב של ערכים חינוכיים. אני אלון אביטן, בן 34, למדתי בקריה אקדמית אונו, חינוך וחברה. עסקתי הרבה בתחום הבלתי פורמלי הרבה שנים, וחיפשתי תואר שיכול להתאים לאמא חד הורית עם שלושה ילדים, עם משרה מלאה, וככה הגעתי לקריה האקדמית אונו. ילדים חכמים. שמי חלן ג'פאלי, והיום אני גרה בערבה, בספיר. בתואר קיבלתי מגוון כלים שקשורים לעבודה שלי היום. אוקיי, בעצם מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו למעשה אני עובדת בחינוך בלתי פורמלי, שזה אומר להיות עם חבר'ה צעירים בגילי 18 עד 40, ואנחנו מלווים אותם בכל תחומי החיים שלהם. טוב, אז הבנו, אנחנו פשוט נלך לשוק, נדבר עם הסוחרים ונזרום עם זה. קוראים לי אילנית שטה, בת 29, מאשדוד, ואני עובדת בכיווני בשכונה. חינוך בלתי פורמלי מייצר תהליכים חברתיים, תהליכים קהילתיים, ובעצם מייצר את הפלטפורמה לשינוי אמיתי בחברה. החינוך הבלתי פורמלי זה לא כיתה, מורה, תלמידים. זה יכול להיות קייטנות, זה יכול להיות נוער בסיכון, זה יכול להיות חינוך מיוחד. העבודה שלי עם הנוער במסגרת המתנס וגם במסגרת בית הספר היא בעצם במעטפת בלתי פורמלית. בעצם שם אני נותנת להם כלים להעצמה, קבלת עצמם, קבלת האחר, שייכות ובכלל שפה ודת. קודם כל טוב שהגעת כאן, זה בדיוק המקום שלנו ככה לבוא לקראתך ולעבור. החוג לחינוך וחברה מתאים קודם כל לאנשים שמאמינים שהם הגיעו להטביע חותם ולחולל שינוי בחיים של אנשים אחרים. כל מי שסיים ונפסל יוצא החוצה בשקט. התואר בעצם משלב בין התיאוריות האקדמיות, כמו בכל לימודים אקדמיים, אבל גם יורדים ממש לפרקטיקה, למה שקורה אצלנו בחיים, בחיי היום-יום. ברגעים הכי קשים, ראיתי אתכם, בחרתם להתגבר, בחרתם להיות חזקים יותר. וזה מה שעושה את ההבדל מבחינתי. הסגל שלנו הוא רגל אחת בתוך המחקר והאקדמיה, והרגל השנייה שלו בשטח, בעשייה ובטיפול. הנושאים שלמדנו הם כל כך היו רלוונטיים אליי. נוער בסיכון, לקויות למידה, שילוב והשתלבות, הכלה. כל הנושאים שלמדנו עליהם היו מאוד רלוונטיים, במיוחד לעבודה שלי היום, עם הנוער הבדואי, עם המגזר הבדואי. אחד הדברים שהכי עזרו לי בתואר זה הסימולציות. זה עזר לי להמחיש את מה שקורה בעצם בשטח. המסלולים הכי מעניינים שאפשר ללמוד היום בחינוך וחברה נמצאים אצלנו ב-BA. אנחנו כל הזמן מעדכנים את התכנים, את התיאוריות ואת המודלים לפי רוח התקופה והצרכים שקיימים בחינוך ובחברה. וזה האיחוד שלנו. בתואר קיבלתי כלים גם תיאורטיים וגם מעשיים שאני משתמשת בהם בתוך העבודה שלי. אין כיום הרבה מסגרות אקדמיות שנותנות לך מענה לימודי אקדמי לנוער בסיכון. ואני חושבת ואני יודעת שהתואר הזה יכול לתת לכולנו כלים להיות אנשים טובים יותר וחברה טובה יותר.